במערכת העיכול שלי גזים מתאווים, אני מרגיש אותם זזים, אני מרגיש אותם נעים לכיוון הכללי של פי הטבעת, וזה גורם לרעש המוזר שאת שומעת. אוי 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 אוי, מדובר בתופעה טבעית למדי שגורמת קצת לרעש שעולו. אי אי אי, גז חנקן וגז מטען ועוד הרבה גזים שונים הם עפים מהחלחולת כשאנו מפליצים. הו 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 הו.